היי, מה שלומכם? כיף שאתם עוקבים. אני עופר, לערוץ הזה גיטרה בקליק. אנחנו ממשיכים עם סדרת פיתוח השמיעה שלנו. אם אתם נתקלתם בפעם ראשונה בסרטון הזה, יש פה עוד סרטונים בנושא שכדאי לכם לעקוב אחריהם. נכון שאתם שומעים איזשהו פתיח של שיר, יש בו איזשהו מקצב. ניגנתי איזשהו מקצב בפריטה, שאם אני אדע לזהות את המקצב, יהיה לי קל לזהות איזה פריטה בעצם, כי הפריטה זה מקצב, נכון? אז אנחנו, בעצם אני אלמד אתכם איך ככה לשים לב לפרטים קטנים. אז אנחנו בעצם, אני עושה איזשהו מקצב, אתם תצטרכו להקיש של הגיטרה, מה המקצב שניגנתי. אנחנו נתחיל במשהו פשוט, בסדר? אתם לא תראו מה אני עושה, אבל תנסו להקשיב למקצב. מה הכוונה המקצב? נגיד אם אתם שומעים את זה. טום, צ'אק, פום, פום, צ'אק, נכון? שומעים? פום, צ'אק, פום, פום, צ'אק. אז את זה אתם צריכים להקיש. אוקיי? בעצם מה היה לנו פה? טום, טום, צ'אק, נכון? טום, טום, צ'אק. אם לא הצלחתם לשמוע את זה, שימו עוד פעם. מתקדמים לעוד משהו. מה שעשיתי בעצם? טום צ'אק, טום טום צ'אק. הצלחתם? מקווה שכן. אם לא, תנסו שוב. עוד פעם, תקשיבו למקצב שאני מנגן. בעצם זה בעצם להקשיב באותה צורה, אבל ככה להקשיב יותר מחודד ולשים לב לפרטים הקטנים, אוקיי? עכשיו אתם תצטרכו לזהות את המקצב ואת האקורד. זוכרים שזיהינו אקורדים? אז אני עכשיו אעשה, אתם תוכלו לבחור בין שלושה אקורדים אפשריים, F, C או G. אוקיי? F נשמע ככה. C נשמע ככה. ו-G נשמע ככה. אז גם לזהות את המקצב פריטה, וגם לזהות איזה אקורדים עשיתי שם. זה קצת יותר מתקדם. אני מתחיל באקורד F. אוקיי, אני מקווה שהצלחתם. עשיתי F, C. F, וסיימתי ב-G. המקצב היה טום, צ'קה צ'ה, טום, צ'קה צ'ה. אז זה היה רק דוגמה קטנה, איך אנחנו לוקחים את היכולת הזאת של לשמוע ולפתח את זה כל פעם עוד שלב. אני מקווה שאני אעלה פה עוד דברים נוספים. שתפו לחברים שלכם, תנו איזה לייק, נתראה בווידאו הבא.